יש כלל ברור לגבי כל העניין של כלים. כלי שבלה ברטוב, כלומר על ידי בישול בלח, עם רוטב, עם שמן, עם דברים כאלה, אני יכול להכשיר אותו בהגאלה. כל כלי שהוא בלה, בלה הכוונה, כשצליתי בו וממילא נכנס בו טעם של חמץ, ביבש, שלא על ידי טיגון, שלא על ידי בישול, ההכשר שלו בליבון חמור. והיום רוב הכלים זה עם ציפויים למיניהם, שממילא יש חשש ללבן אותם, אי אפשר ללבן אותם, אז מילא אין להם הכשר וצריך להחליף אותם. אנחנו עכשיו עוברים לכלים שחלק מהם למעשה הם פשוט שימוש בקר. כמו למשל מטחנת בשר, הנה יש לנו מטחינת בשר, במטחינת בשר עושים גם קובות, עושים כל מיני דברים שיש בהם חמץ. ומטחינת בשר ביתית היא לא בהכרח רק לטחון בשר, היא כמעט לא טוחנים בבשר, אלא עושים בה דברים יותר רכים, יותר רכים שזה יכול להיות חמץ. מטחינת בשר אפשר להכשיר, מכיוון שהיא נעשית רק בקר ולא בחם. אם לא עושים בה דברים חריפים ביחד עם החמץ, ההכשר שלה בשטיפה בלבד. אני שוטף את הכלים, את הטוחן היטב. את הדוחס, דוחס, את הכלים שמחברים, כמובן מוציא כל, עם קיסם כל פיסה של בצק שנתפסה, ואני יכול להשתמש בכלי הזה, אלא אם כן, השתמשו בכלי הזה בחריף. אם עשו חמץ ביחד עם חריף, והרבה חריף, באופן כזה שזה היה חריף מאוד, במקרה כזה צריך... להגעיל את הכלים האלה ברותחים, את הכלים שהשתמשתי בהם עם החמץ והחריף, אני מגעיל אותם במים רותחים כמו שראינו בעגלת כלים. יש לנו כלי שנקרא בלנדר, הבלנדר הזה יש לו את החלק התחתון שכמובן לא צריך שום כשרות, הוא כשר לפסח, אני לא נוגע בו בחמץ, בשום מקום, מנקי אותו כראוי, במקום שבו באמצע השנה אני נוגע. וזהו, ומספיק לי. גם לגבי העניין של הכלי, הפלסטיק והסכינים. בדרך כלל מה עושים? זה חיתוך של ירקות, גם אם עושים כל מיני, אם עושים סחוג או חילבה או טרינה או כל מיני דברים כאלה, סלטים שעושים בבלנדר. הדברים האלה הם בוודאי שלא חמץ גמור, והסכינים לא בלעו מחמץ. מילא, מספיק להם שטיפה והם כשריני פסח, כנ"ל לגבי הבלנדר. עצמו, אני אשטוף אותו כראוי, אשטוף אותו כהוגן, אלא אם כן, כמו שאמרנו, אם עושים ביחד חמץ, שמים הרבה חמץ, ביחד עם חריף, למשל, אם אדם עשה עיסה של פלאפל, ששמים בה פירורי לחם, אבל העיסה של הפלאפל היא לא רגילה, היא עם הרבה הרבה חריף, אז צריך להגעיל את הכלי, אבל אם לא, מספיק לי בצונן, ומספיק. יש לנו כאן, למשל, את המכשיר שעושה את המיץ, שטוחנים איתו את הגזר, והוא מוציא מיץ, גם זה מספיק לו שטיפה בלבד, שטיפה לחלוטין והוא כשר. תרמוס, תרמוס זה כלי שלמעשה אני לא שם אותו על גבי האש, אני מהרה מים מה רותחים לתוך התרמוס. מה אני שם בתרמוס? בדרך כלל רוב העולם שמים תה, דברים כאלה שאין בהם חשש של חמץ. בעיקרון מספיק לתרמוס הזה שטיפה בלבד, אבל מכיוון שאי אפשר לדעת מה שמנו ואולי כן שמנו איזשהו משקה דגנים, לצורך העניין היום בזמננו שיש משקה שנקרא צ'יקו, שזה משקה שעשוי מדגנים, אם אדם עשה צ'יקו בתוך התרמוס, זה הוא בלע אומנם בכלי שני אבל בלע מחמץ, אז לכן נערי עליו מים רותחים וגם מבפנים, גם מבחוץ, ובזה הוא כשר לפסח. תקינים של בשר, כל מיני סוגים, תקינים של בשר שמשתמשים בהם לחיתוך בשר בצונן, לא משתמשים בו ברותח. גם אם uh, יש כאלו שמשתמשים בבשר לחתוך בשר רותח, אסדו וכדומה, בדרך כלל חותכים אותו אחרי שהבשר ירד מהאש, ואז הוא נמצא על גבי איזשהו מגש, וממילא הכלי הזה בלע בכלי שני. אם לא משתמשים בו בכלל ברותח, ההכשר של זה בשטיפה, כנ"ל לגבי המספריים שחותכות ירקות, וכנ"ל לגבי המשחזת, שגם המשחזת עצמה לא צריכה שום הכשר, מנקים אותה היטב והיא קשרה לפסח. אם השתמשתי בכלי הזה לחיתוך רותח, כגון לקחתי בשר אסד או שמתי על הקרש חיתוך, וחתכתי, ואני חותך את ה... בשר עם הסכין, במקרה כזה צריך לעשות לו הכשר כמו כלי שני ורצוי לעשות לו עירוי ברותחים. איך אני עושה לו עירוי ברותחים? אני כמובן, בגלל שצריך להכשיר את כל הכלי, אז צריך להתכונן מראש שזה יהיה רותח מהצד השני. אני מערה עליו מים רותחים, תופס אותו ומערה עליו מהצד השני את המים הרותחים, שוטף אותו במים קרים. וכמובן כשר לפסח